בוקר טוב, שבוע טוב וחודש טוב. היום יום ראשון, א' בסיוון התש"ף, 24 במאי 2020. אני פותח את ישיבת הממשלה השבועית בירושלים בירת ישראל, שהשבוע מלאו 53 שנים לשחרורה ולייחודה. הממשלה תציין היום את יום ירושלים שחל ביום כ"ח באייר, ותדון בין השאר בשורת החלטות המתבקשות עם כינונה. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. לא, אתה צריך לחוץ על הכפתור הזה. בוקר טוב. בוקר טוב לקרוב ולרחוק. אני חייב להגיד שאני לא ראיתי אולמות כאלה גדולים לישיבות, אפילו לא בבייג'ינג, לא בקרמלין ולא בוושינגטון. אז זה חידוש מרענן. שנקפע כתוצאה כמובן מגפת הקורונה. לפני הכל אני מבקש לברך את חברתנו השרה מירב כהן שהביאה בן לעולם. צלצלתי אליה אמש, אמרתי לה שבמקביל לעבודתה בממשלה אני מאוד ממליץ לה לתת זמן למשפחה ולילדים, כי הזמן הזה לא חוזר. ואני בטוח שאתם כולכם מצטרפים אליי בברכה החמה אליה. נראה אותה כאן בקרוב יחד איתנו. אנחנו מציינים היום שני אירועים חגיגיים. ישיבת העבודה הראשונה של הממשלה ה-35 כאן בירושלים, וכמובן ציום יום ירושלים של בירתנו הנצחית הבלתי מחולקת. אנחנו מעלים את ירושלים על ראש שמחתנו. אנחנו מפתחים אותה, אנחנו מקדמים אותה בתחומים שונים, ו אני חייב להגיד שהפיתוח הזה והמעמד של ירושלים, אלה קיבלו רוח גבית מהחלטתו ההיסטורית של ידידנו נשיא ארצות הברית, הנשיא טראמפ, כשהחליט להכיר בירושלים כבירת ישראל, ובזה תיקן עיוות היסטורי, וגם החליט להעביר את שגרירות ירושלים כאן לבירתנו. ואני יכול לבשר לכם שמדינות נוספות כבר עשו את הצעד, או בדרך לעשיית הצעד הזה. אני יכול להגיד שהיום אני מבקש ממנכ״ל משרדי, מנכ״ל משרד מורשת, יחד איתך שר האוצר ישראל כץ, להכין תוכנית מיוחדת בסכום של 200 מיליון ש"ח להמשך פיתוח וחיזוק ירושלים. זה חשוב לנו גם בעידן הקורונה, זה חשוב, כי ירושלים תמיד בראש שמחתנו. ואני יכול לסיים ולומר, לשנה הבאה בירושלים הבנויה והבריאה. אני שמח לראות כאן את כולכם סביב שולחן הממשלה. אזרחי ישראל בחרו בנו ברוב מוחץ, ביקשו שנהיה יחד, שנעבוד יחד בשיתוף פעולה למענם, והם כמובן צודקים. הממשלה הזאת מייצגת את כל אזרחי ישראל בלי יוצא מן הכלל, ואני מבקש לעשות היום את שני הצעדים החשובים ביותר, המיידיים ביותר, שהתבשרנו הודענו עליהם מראש. אחד זה להקים את הקבינט הביטחוני-מדיני, השני זה להקים את קבינט הקורונה. כמובן שבצד הביטחוני האתגרים הביטחוניים לא פסקו לרגע, גם לא האיומים. אתם שמעתם ודאי את שליט איראן חמינאי מאיים עלינו בהשמדה. אז כל מי שמאיים עלינו בהשמדה לא יצליח כמובן, אבל הוא שם עצמו בסכנה גדולה. אני מבקש שוב להבהיר שהמדיניות שלנו היא להתנגד לתוקפנות האיראנית בכל מקום, להתנגד לניסיונות של איראן להתבסס בסוריה, אנחנו פועלים כל העת, וכמובן גם להתנגד לניסיון של איראן להביא לתוך סוריה או לפתח בסוריה כלי נשק שישמשו את גרורותיה ואת כוחותיה שיכולים לסכן את מדינת ישראל. במקביל אנחנו חייבים להמשיך להתמודד נגד הסכנה של מגפת הקורונה. כרגע המשימה המיידית שאנחנו נטפל בה היא המשימה הכלכלית. אנחנו פעלנו רבות בתחום הכלכלי, אבל אנחנו רוצים לעשות עוד. בראש ובראשונה לפעול יחד כדי להחזיר את האנשים לעבודה. על כך שוחחתי עם שר האוצר כמה פעמים בשבוע שעבר, ואנחנו נכניס לפעולה מיד פעולות שיביאו מקומות עבודה, מקומות עבודה, מקומות עבודה, לסייע לעצמאים
לבעלי העסקים הקטנים להחזיר את המשק לצמיחה. לכן הנחיתי להגדיל את התוכנית הכלכלית ל-100 מיליון ש"ח, כלומר אנחנו מוסיפים עוד 14 מיליון ש"ח לתוכנית. מיליארד ש"ח. רק רציתי לבדוק שאתם מקשיבים, כן. אנחנו נשקיע את התקציב הנוסף בתוכנית לעידוד תעסוקה בקרן לסיוע לעסקים שלא יוכלו לשוב לפעילות סדירה בזמן הקרוב, בתוכניות להאצת המשק ועוד. כמו כן, אנחנו הגדלנו את קרן ההלוואות לעסקים קטנים ובינוניים מ-8 מיליארד ש"ח ל-14 מיליארד ש"ח, והרחבנו את סעיפי הסיוע כדי שנוכל לחלק את הכסף לכל מי שזקוק לו. אני אגלה למי שלא מכיר אותי עדיין, שבין ההנאות הקטנות שיש בחיים הציבוריים עבורי זה לקטוש בגרזן את הבירוקרטיה. ולכן אנחנו רוצים לקטוש בגרזן חד את הבירוקרטיה שמונעת או מעכבת את מתן העזרה הזאת לאנשים שמגיע להם. אני מצפה מכולכם לעבודה משותפת מתוך שיתוף פעולה ואחדות אמיתית. כל אחד סביב השולחן הזה יוכל להגיד, כל אחד ואחד יוכלו להגיד מה שהם רוצים. כך אני נוהג, ואני אפילו מקצה את הזמן לשמוע את הדברים. לא כאילו לשמוע, אלא באמת להקשיב ולנסות להבין את הטענות השונות, על מנת שיחד נקבל בשיתוף פעולה, בני ואני ואתם, נקבל בשיתוף פעולה את ההחלטה הנכונה ביותר למדינת ישראל ולאזרחי ישראל. אנחנו נפרדים היום משני אנשים שהחליטו לפרוש מהחיים הפוליטיים. הראשון הוא משה כחלון, ידידנו. משה גדל בגבעת אולגה. זו הייתה גבעת אולגה אחרת. היא הייתה גבעת אולגה של חול ופחונים. היום יש שם מגדלים ופיתוח נהדר, ואותם אנשים חיים שם. אבל אז היא הייתה מעברה, ובמעברה הזאת גדל משה כחלון יחד עם בסך הכל 7 אחים, להורים מופלאים, פשוט מופלאים, אמך מדהימה, והיא הנחילה לך ערכים שלא עזבו אותך לרגע וכיוונו אותך במהלך חייך וגם עזרו למדינתנו. בגיל 14 משה עזב את הלימודים כדי לעבוד כמסגר, כדי לעזור לאחיו שהוא יוכל ללמוד. אבל זה לא הפריע לו להתקדם ובסוף להגיע גם לאוניברסיטה קטנה בשם הרווארד, ולרכוש כמובן את ההשכלה, גם השכלת, הייתי אומר, השכלת המעשה, הרחוב, השוק, שבו עבדת, עבדת, וזה נתן לך יתרון עצום. את היתרונות האלה, בהבנת הדברים כפי שהם, איך דברים באמת מתנהלים, מה אנשים באמת חושבים. אתה הבאת לפוליטיקה, ובשנים האחרונות כשר אוצר, שנטל על עצמו, אני חייב להגיד, באומץ לב, את המשימה לעצור את הגידול העצום שהיה במחירי הדיור, ולנסות לעשות מעשה כולל של האטת קצב עליית המחירים, אפילו יישור קצב עליית המחירים, ואנשים צריכים לדעת שבגדול הייתה לך כאן הצלחה גדולה, עבדנו על זה בשיתוף פעולה, וגם דברים רבים אחרים שעשית למען כלכלת ישראל. ואני רוצה לומר לך, משה, בשמי ובשם אזרחי ישראל, תודה רבה לך, תודה רבה. אתם יכולים למחוא כפיים. אני לא יודע איך אני מעביר לך את זה בעידן הקורונה, אבל... תהפוך לתמונה, אולי ב... תודה משה, תודה רבה. השר השני שאנחנו נפרדים ממנו זה שר הדתות יצחק וקנין, שהוא גם בא מהעם וחוזר אל העם. הוא, אני חייב להגיד שהוא, קודם כל כדאי לכם, אתם אולי לא יודעים, אבל יצחק וקנין שירת בצה"ל ואחר כך היה יושב ראש ועד המושב
יערה, תאמינו לי, זה מכין אותו לכל. כל מה שצריך לעסוק, הוא כבר ידע לעשות. הוא כיהן כמעט בכל ועדות הכנסת. זה כיהן בהצטיינות. הוא מכיר את הדברים לפני ולפנים. יש לו מוח חריף ולב רחב. והוא עזר בהרבה מאוד דברים שאני מציין רק את חלקם. הוא, בין החוקים שהוא יזם, הוא חוק התספורות להגבלת תספורת בהסדרי חוב. חוק, תיקון לחוק שעות עבודה ומנוחה המחייב מעבידים לאפשר לעובדיהם לצאת להפסקת שירותים שלא על חשבון שעות המנוחה שלהם. הדבר צודק מעין כמוהו, וזה לא יאומן שלא היה דבר כזה, אבל יצחק וקנין הביא את זה. תיקון לחוק יסודות התקציב המקנה פטור מדמי חכירה שנתיים למי שמחזיק בקרקע כדין ביישובי קו עימות. אני יודע שעשית עוד הרבה מאוד דברים, אבל שוב מהראייה של צורכי האזרח וצורכי הצדק והעבודה שלך והאישיות שלך קירבו אותך ללבבות של כולנו. אני רוצה לאחל לך, ידידי, ידידנו, המשך הצלחה גדולה והמשך עשייה פוריה לשניכם. אני חושב שלא יכולים להיות נציגי ציבור טובים יותר, מסורים יותר, נאמנים יותר לכלל ממשה כחלון ויצחק וקנין. תודה רבה. תודה רבה, יצחק. השר דרעי, רצית לומר משהו. נסחפת ברגע. כן. כמובן שאני אתחיל, בוקר טוב, חודש טוב לכולם. אני אתחיל קודם כל עם בן סיעתי וותיק הסיעה. אני חושב שיצחק וקנין, אם אני צריך להגדיר אותו נכון, הוא אנטי-סטיגמה לתדמית של ש"ס בחוץ. ש"ס נחשבת איזו מפלגה סקטורלית, אני לא רוצה להוסיף עוד מילים. תחשבו, כל אחד שיסתכל מה התדמית בחוץ. יצחק וקנין, יושב ראש ועדת האתיקה, הכי מקובל שיש בכנסת, על ימין, שמאל, יהודים, ערבים, מעולם לא מערערים על הפסיקות שלו ועל היושר שלו. אני חושב שכולם מתגעגעים וזוכרים את ישיבות התקציב האינסופיות, איך הוא מנהל את הישיבה ללא שום טעות, וכשהוא צריך להתחלף, ראש הממשלה מתחנן, אל תתחלף, תישאר על הדוכן, אנחנו צריכים אותך אם לא, לא גומרים. רבותיי, יש משהו אולי שלא יודעים. אני חושב שהחוק שלקח הכי הרבה ישיבות, הכי הרבה שעות עבודה, זה חוק, לא בנושא דת ולא בנושא, לא, חוק הטייס. ויצחק וקנין, כיושב ראש ועדת המשנה וועדת הכלכלה של הכנסת, הקדיש מאות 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 שעות, אני לא יודע כמה לילדים לא יותר, הכל, רבותיי, במקצועיות, ביושר, בהתמדה, חוץ מכל החוקים שראש הממשלה הזכיר בעבודה האחרונה, וכשר לשירותי דת, אני חושב שהוא קידש שם שמיים. המשרד בתקופתו, כהמשך גם לשר דוד אזולאי זיכרונו לברכה, בחמש שנים האחרונות היה משרד, אולי להפתעת כולם, מספר אחד בכל משרדי הממשלה בהצטיינות לפניות לשירות, לפניות הציבור ולציבור על החוות דעת שלהם, הפידבק שהם קיבלו מהמשרד. המשרד לשירותי דת, מי היה מאמין? זה האנשים, ואני גאה גאה שאני חבר ושיושב ראש תנועה שיצחק וקנין שירת אותה, ובעזרת השם ימשיך לשרת אותה. יישר כוח לך שנכנסת שלם, יצאת שלם, ללא שום שריטה, ברוך השם. וברשותך ראש הממשלה, אני לא יכול שלא, השכן שלי במשך חמש שנים, השר משה כחלון. אני ממש לא הכרתי אותו בהתחלה, לא עבדנו בתקופות הקודמות. חמש שנים הללו ציינת את הדיור אחרים. אני רוצה לומר לעם ישראל, מה שעשה שר האוצר, ואני שמח שהיה לי קצת קצת אפשרות לעזור לו בדבר הזה, מדיניות חברתית של חמלה בצורה מדהימה בחמש שנים האחרונות. באמת, משה, יש לך הרבה הרבה מה להתגאות, מה שעשית, איך שעזרת לעשרות ולמאות אלפי משפחות, קצת לשוויוניות, קצת הסרת האפליה. באמת, ההורים שלך, שהכרתי אותם, גאים בך, לך בכוחך הזה והושעת. תודה רבה. תודה רבה. בני, בבקשה.
תודה רבה, בוקר טוב. פתיחתה של ישיבת הממשלה השנייה הראשונה, נקרא לזה ככה. ובשם חברי אני מבקש קודם כל להגיד ברכות לשרים הפורשים, גם למשה וגם ליצחק, ולאחל דרך צלחה בהמשך. אני רוצה ברשותכם לדבר על ארבעה נושאים באופן מאוד תמציתי, או לתזכר אותם. ראשית, אנחנו מציינים היום את יום ירושלים, את ייחודה של ירושלים ואחדותה של ירושלים. ונדמה לי שאין כמו יום ירושלים לדבר על אחדות בממשלה שהיא ממשלת אחדות, במקום שבו גם השבוע ציינו את יום הנספים של יהודי אתיופיה שצעדו ומתו בדרך לירושלים. ואין כמו ירושלים בשביל לסמל את הלב הפועם של העם היהודי במדינת ישראל, ואנחנו צריכים לקחת את המודל הזה של ירושלים מאוחדת, לעבוד הרבה וקשה. זה לא רק הרבה, זה גם קשה, כי בקשה הזה צריכים גם לוותר וצריכים להתקרב אחד לשני בשביל להגיע בסופו של דבר לאחדות ולפיוס בחברה הישראלית. ואנחנו צריכים לפעול שהממשלה תאריך ימים, ואנחנו צריכים לפעול שהאחדות תלך ותתרחב, ואנחנו צריכים לפעול שהפיוס בחברה הישראלית על כלל מרכיביה ילך ויגבר, וההתחברות בין האחד לשני תלך ותגבר גם כן. ואין כמו בירושלים לעשות את הדבר הזה. הנקודה השנייה באמת עוסקת באתגר שנעסוק בו היום, בכל מה שקשור במרכיבים שקשורים בהתמודדות וביציאה ממשבר הקורונה מצד אחד, ובהיערכות לקראת האפשרות שיהיה גל שני במעלה הדרך, ולעשות את זה על כלל ההיבטים, הן הבריאותיים, הן הכלכליים והן החברתיים. פה זו הזדמנות ראש הממשלה להודות גם לך וגם ליתר החברים האחרים שהיו פעילים בהתמודדות עם משבר הקורונה. אני סבור שהצעדים המהירים והכבדים, למרות המחיר הכלכלי הכבד שיש בהם וההשלכות החברתיות שתהיינה להם, לפחות מבחינה האפידמיולוגית הצליחה לבלום את המחלה, ואנחנו צריכים לראות מה ניתן לעשות בשביל שנוכל לצאת קדימה ולהניע את המשק ולתמוך את החברה, וזה מה שנעשה גם בין היתר בתוך הנושאים האלו. הנקודה השלישית שהייתי מבקש להזכיר, השבוע יחולו 20 שנה ליציאה של צה"ל מלבנון. לרובנו יצא לשרת שם עשרות שנים, הצבנו הרבה מאוד מהחוויות המבצעיות שלנו בלבנון, מגדר הגבול ועד הרחק הרחק בצפון לבנון. לשר החוץ גבי אשכנזי ולי הייתה את החוויה להיות מאחרוני הסוגרים את המערכת הזאת. אנחנו מסתכלים על הזירה הצפונית, הן בלבנון והן בסוריה, בתשומת לב רבה. לא חלפו בעיות הביטחון שיכולות להתרחש מצפון. אנחנו כמובן נעקוב אחרי הכל, נפעל כשצריך, נערך לנדרש, וכמובן גם צריכים לפתח את יישובי הצפון ולחזק אותם נוכח משברים עתידיים, אם וכאשר הם יתרחשו, ונעשה את זה כמובן ביחד. נושיט יד, וזה אני חושב דבר שחשוב להדגיש אותו, אנחנו תמיד צריכים להמשיך להושיט יד לשלום בכל אחת מהגזרות שבתוכן או מולן אנחנו פועלים, ובכל אחת מהגזרות אנחנו חייבים להחזיק עוצמה צבאית שיכולה להבטיח את ההגעה לשלום ועל שמירה לשלום, ולדעת לאזן בין שני הסעיפים האלה לכל אורך הדרך. הנקודה האחרונה, ברשותך ראש הממשלה וברשותכם חברים, זה לברך את כל אחינו המוסלמים שחיים במדינת ישראל, כי יש את עיד אל פיטר שנחגג בימים אלו לאחר צום הרמדאן, ונאחל לכולם כולם ואינתו בחיר, ושיהיה לכולם חג שמח. בהחלט. תודה בני, ואתה מזכיר לי שלא רק שבירכנו את כל האזרחים המוסלמים בארץ, יצא לי לדבר ביומיים האחרונים עם מנהיגי סודן וצ'אד, אז איחלתי להם בשמכם ברכות לעיד אל פיטר, וגם להמשך חיזוק היחסים בינינו. עוד מדינות מוסלמיות
בדרך. תודה, אני מבין שמשה כחלון, היית רוצה לומר כמה מילים, בבקשה. כרגיל וקצרה. זה עובד? אדוני ראש הממשלה, עכשיו עובד. אדוני ראש הממשלה, חבריי השרים, באמת שולחן גדול, ראש הממשלה, זה כמו ליל הסדר במשפחות שלנו, אבל הוא שולחן טוב, הוא שולחן טוב, הוא שולחן חיוני, הוא שולחן רצוי, הוא שולחן שרוב אזרחי ישראל תומכים בו למרות האווירה בחוץ. יש לו מחיר, אבל כולנו יודעים, ראש הממשלה ואני, רק לפני שבוע סיימתי תפקיד שר אוצר, שהעלויות שלו הם לא מה שאומרים בחוץ, אני לא רוצה להשתמש במילים אחרות, זה רחוק ממה שזה היה מאלטרנטיבה, רחוק מאוד מאלטרנטיבה, ולא רק העלויות הישירות. חברים, הממשלה הזאת, כמו שאתם יודעים, יש לה אתגרים גדולים לא פחות ממה שהיו לנו ואפילו יותר, והרוב המוצק הזה והיכולת להעביר דברים זה חיסכון אדיר לכלכלת ישראל ועזרה אדירה לאזרחים ולכן אני בנוסף לזה ראש הממשלה שאני רוצה להודות לך על הטקס באמת המרגש והחשוב. אני מסיים עכשיו 5 שנים כשר אוצר ולא יודע 17 שנה פה במסתובב בבניין הזה בסיפוק גדול. הגעתי עם אג'נדה חברתית ואני שמח שבתקופתי ובתקופתך לפחות ב5 שנים האלה ראש הממשלה כולל במשבר הקורונה אני מקווה שיום אחד תתפרסם הרגישות של ראש הממשלה לאנשים. לפעמים זה נראה ככה סגר בקלות ומחליט. אתם יודעים כמה ניסינו לשכנע אותו דברים מסוימים והוא לא הסכים. הרגישות, האכפתיות, במיוחד באנשים המבוגרים, אני זוכר את הקרבות שהיו, שאנשים אמרו לו תסגור אותם. חברים, לא. אנחנו נמשיך במתכונת הזאת ב-100, ב-500. היו כל מיני הצעות, לא יודע, מותר לספר. באמת חסרי רגישות וראש הממשלה עמד כחומה בצורה כדי שזה לא יקרה רק מבחינת רגישות לפחות לפעמים עם לקיחת סיכונים מסוימים אבל אני רוצה לומר לך ראש הממשלה באמת כל ההישגים כמובן הישגים משותפים שלך של וזהו שוב תודה על הכל יצא בסיפוק אדיר מהממשלה ומה אני אגיד לכם תמשיכו לשמור על החלשים זה הכי חשוב אבי ניסנקורן מחייך, עשינו כמה דברים למען החלשים ביחד. שמח עליך, אני מעביר לך את הדגל, אבי. תודה. תודה רבה, משה. יצחק, בבקשה. אדוני ראש הממשלה, ממלא מקום ראש הממשלה, חבריי כל השרים, ידידי וחברי, השר אריה דרעי, יושב ראש תנועת ש"ס, כל מועצת החכמים, הראשון שבהם זכר צדיק לברכה הרב עובדיה יוסף שליט מנוחתו עדן ומי שהיום משמש כנשיא מועצת חכמי התורה חכם שלום כהן וכל מועצת החכמים כל חברי הממשלה אבי זכר צדיק לברכה בעולם האמת, אמי מורתי שתיבדל לחיים ארוכים, ואחרונה חביבה, רעייתי ציפורה, עלייך אני יכול לומר, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אני חושב אם יש תודה גדולה שאני צריך לומר היום, זה לרעייתי, שאני חושב במשך 24 שנים, להתנתק מהצפון הרחוק במושב יערה ביום ראשון להגיע ביום רביעי בלילה מי שיודע הייתי יוצא ב-4 בבוקר ב-3:30 ולעשות את עבודתי עד הערב מה שנקרא ותודה גדולה זה לא מובן מאליו אני חושב שהיא גידלה את הבנות היא גידלה את החינכה היא עשתה הכל אנחנו היינו בעצם בעשייה ציבורית יום יום אני מודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי לשרת את עם ישראל באמונה לעשות את הכל למען קידוש שם שמיים ולא כדי לקבל שררה לא שררה אני נותן לכם אלא עבדות אמיתית מי שמבין מה זה להיות שליח ציבור יודע
שכשאתה עושה את זה מכל הלב ובאמונה ולמען עם ישראל כולו, לך ראש הממשלה דווקא היום אני רוצה לאחל, יהי רצון שיוציא לאור משפטיך ושהקדוש ברוך הוא ינחה אותך נכון להנהיג את המדינה בתקופה הלא פשוטה הזאת. אני בטוח שבעזרת השם, כפי התקופה הקצרה שאני הכרתי את העבודה הישירה בתוך ישיבות הממשלה, את הניסיון הגדול שלך, את הראייה הנכונה, אני מאחל לך שהקדוש ברוך הוא ינחה אותך בדרך נכונה, ואת כל השרים ואת כל המדינה, שנמשיך להוביל את מדינת ישראל לחוף מבטחים לא פשוט, העול הכבד שיש על כתפי השרים, במיוחד על כתפי ראש הממשלה. ושוב פעם תודה לרעייתי וליושב ראש תנועת ש"ס ולשר שמחליף אותי במשרד הדתות, הרב יעקב אביטן, שאני מאחל לו הרבה הצלחה. יהי רצון שחפץ השם בידך יצלח כל אשר תפנה, תשכיל ותצליח. תודה לכולם. תודה רבה. ראש עיריית ירושלים, בבקשה, משה ליאון. טוב, שלום לכולם. אני מבקש לברך את כבוד ראש הממשלה מר בנימין נתניהו ואת ממלא מקומו מר בני גנץ ואת כל חבריי השרים לממשלה לרגל כינון הממשלה החדשה, ויצא במקרה או בשלום במקרה בדיוק ביום חגה של ירושלים, שהוא גם יום חגה של הממשלה הנכנסת. אני מבקש גם לאחל הצלחה לכולם בתפקידים שלהם, ורוצה לומר לכם שלושה דברים בפתיחה. אחד, קודם כל, שירושלים זה למעשה היא פסיפס, היא העיר הגדולה ביותר בישראל, כמיליון תושבים, אבל עם כל סוגי התושבים. ירושלים נמצאת בתנופת פיתוח ושגשוג, שיחד איתכם עם משרדי הממשלה אנחנו רואים בתקופה האחרונה ניצני שינוי משמעותיים מאוד, וזה יגרום לכך שיותר אוכלוסייה תעבוד, תיכנס למעגל העבודה, פחות הגירה שלילית כפי שרואים בדוחות האחרונים, ויותר ניקיון ויופי לבירת ישראל. אני גם בהזדמנות זו רוצה להודות לממשלה הקודמת על כל מה שעשתה עם ירושלים בתקופת הקורונה. אנחנו עברנו תקופה קשה, מבחינתי אנחנו כבר מאחור, ובאמת אני רוצה להודות לראש הממשלה, לשר הפנים אריה דרעי, לשר הבריאות לשעבר יעקב ליצמן, לכולם באמת תודה על הליווי הצמוד שהיה לנו יחד איתכם, וביחד איתכם עברנו את התקופה הזאת. תודה רבה לכם. תודה משה, תודה רבה. השרה רגב, בקיצור נמרץ על הטקסים, בבקשה. בוקר טוב לכולם, ראש הממשלה, ממלא מקום ראש הממשלה, שרות, שרים, ראש עיריית ירושלים, ידידי משה ליאון. כמדי שנה אנו מקיימים את הטקסים הממלכתיים במלאות לציון יום ירושלים, והשנה במלאות 53 שנים לשחרורה ולייחודה של ירושלים. השנה בשל משבר הקורונה שמחייב אותנו בריחוק פיזי, קיימנו את הטקסים למרות המגבלות ובהתאם להנחיות משרד הבריאות. ביום חמישי האחרון התקיים בוקר בשעה 11 טקס האזכרה הממלכתי לזכרם של יהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. למעלה מ-4,000 בני העדה האתיופית נספו במסע לישראל ובמיוחד לירושלים, עליה חלמו ואליה התפללו לאורך דורות רבים. לאור כמיהה זו לירושלים הוחלט של יום ירושלים יהיה גם יום הזיכרון הממלכתי לנספים. הטקס נוהל על ידי מרכז ההסברה בשיתוף משרד העלייה והקליטה. השתתפו בו נשיא המדינה, ראש הממשלה, שרת העלייה והקליטה, שזו ההזדמנות לאחל לה הצלחה גדולה פנימה בתפקידך, סגן השר לביטחון פנים, נציגי הקייסים, נציגי משפחות שכולות וראשי הארגונים השונים. הטקס התקיים במתכונת מצומצמת על פי הנחיות צו הבריאות, באנדרטה לזכר הנספים בהר הרצל, ושודר לציבור בערוצי הטלוויזיה, אתרי החדשות וברשתות החברתיות. באותו יום, לאחר מכן, בשעה 2, מתקיים הטקס הממלכתי לזכרם של הנופלים במלחמת ששת הימים בהיכל הזיכרון לחללי מערכות ישראל בהר הרצל. את הטקס ארגן משרד הביטחון והשתתפו בו נשיא המדינה, ראש הממשלה החלופי ושר הביטחון, הרמטכ"ל ונציגי המשפחות השכולות. הטקס התקיים במתכונת מצומצמת על פי הנחיות צו הבריאות ושודר לציבור באמצעי התקשורת. בערב יום חמישי שודרה עצרת ממלכתית לציון 53 שנים לשחרורה וייחודה של ירושלים. העצרת צולמה מראש במהלך שבוע שלם
בגבעת התחמושת. הטקס נוהל על ידי מרכז ההסברה, נשאו בו דברים נשיא המדינה, ראש הממשלה וראש העיר ירושלים, וכן כמדי שנה הושאו 6 משואות על ידי אלוף פיקוד המרכז, מפקד חטיבת ירושלים, מפקד חטיבת הראל, מפקד חטיבת הצנחנים ואבוקת חיל האוויר. יחד עם קציני הצבא הדליקו את האבוקות גם לוחמי ששת הימים לשעבר והנכדים שלהם המשרתים כיום בצה"ל. בעצרת הופיעו כמובן אומנים שהביאו לידי ביטוי את היופי והפסיפס של העיר ירושלים בירתנו המאוחדת. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו סיימנו את החלק הזה של הישיבה.